בכל אופן, לא צריך נורא לדאוג מהמבחן. לא צריך לדאוג, בוודאי לא צריך לדאוג מהמבחן. אז זה, ולכן אני אמשיך בשיעור האחרון כסדרו. נכנסתי קצת ליוטיוב ורציתי להתנתק מהאינטרנט עם כל הדברים, החרחורים שלי והיציאות החוצה לצורכי נשימה ודברים כאלה, הכל מונצח לעולמים ברשת של האוניברסיטה. אני עכשיו צריך, אני אשתדל השיעור האחרון לפחות לשמור על רצינות, והשיעור האחרון יהיה כבד מנשוא. זאת אומרת, כל מי שלא יחזיק מעמד ירצה לצאת, אני בהחלט מבין אותו. זאת אומרת, זה יכול לעבור גם עליי התחושה הזאת, אבל אני כאן תקוע עד סוף השיעור לפחות. אז יש לכם בכל זאת יתרונות על המורים שלכם. השיעור האחרון בעצם קצת מתחבר לשיעורים לשיעור הראשון. הנושא של השיעור הנוכחי הוא הרעיון של עיר אידיאלית. מה זה עיר אידיאלית? עכשיו, זה רעיון שאני, כמו שאני הבטחתי, ואני מתכוון לכל מילה ואני אקיים, יהיה כאן אפלטון ואריסטו ואוגוסטינוס ודברים איומים. אבל בסופו של דבר העיר האידיאלית או העיר הטובה, או איך אנחנו רוצים לראות את הסביבה העירונית שלנו, זה מתחיל ברנסנס, נגיד זה בסוף השיעור, אבל זה איזשהו תפיסה שאנחנו יכולים לעצב את הסביבה המיידית שאנחנו חיים בה. זאת אומרת, נגיד כל העניין של תכנון ערים מודרני, כל עניין של עיצוב הסביבה. אנחנו, יש לנו דמיון, איזשהו דמיון, או איזשהו דמיון, של איך אנחנו רוצים שהסביבה הזאת תיראה. מה היא תיראה? מעבר לחלום הפרברי הבורגני, נניח הישראלי, של בית עם דשא וחלקת אדמה וכניסה נפרדת מהשכנים ושתי מכוניות סב ליד הבית. איך צריכה לראות עיר? מהי עיר או מהי עיר אידיאלית? ואני אציג לכם היום את ההיסטוריה של הדמיון. זאת אומרת, איזה גישות שונות יש לדמיון? אחת, אני לא כל כך אתייחס אליה, כן, אליה זמן, אבל אני כן אתייחס אליה בסופו של דבר במסגרת בקצרה, היא לא תופיע כל כך במצגת. והרעיון של עיר אידיאלית, אני הבטחתי לכם, אריסטו מימין ואפלטון משמאל, מתוך הציורים של רפאל בוותיקן, של האקדמיה, של למה זה מטפס לי על ה, למה זה משהו לא, אני יודע שאין מה לעשות, נכון? מבחינת החיתוך של הסיפור הזה. זאת אומרת, אתה נראה לי, זאת אומרת, מעצם העובדה שאתה איתרת את המקום, את מקום התקלה, אולי, זאת אומרת, המחזה שאני מטפס כאן על השולחנות האלה וקורס מתוך, נופל מהם על אחד התלמידים ופוצע אותו לפתיעה אנושה, זה, הנה, עכשיו הגענו לסצנה הישראלית, אחד עושה ו-20 נותנים עצות. כל הכבוד, כל הכבוד. שזה רק לא ליפול. יפה.
באופן כללי, מתוך מהעולם העתיק, יש לנו שתי גישות עיקריות. גישה אחת היא הגישה הפילוסופית, הגישה שנייה שלא נתת לה כל כך ביטוי כאן במצגת, אני אזכיר אותה בדברים. הגישה אחת אומרת שסביבה טובה שבה בן אדם חי, או עיר טובה, היא ביטוי של חברה טובה. אם תתקן את החברה בצורה כזאת שהחברה עצמה תהיה טובה, אנשים יהיו טובים, וההתנהלות החברתית תנוהל בצורה נכונה והוגנת והגונה, אם תטפל בחוליי החברה ברמה החברתית, העיר תהיה טובה וטובה למגורים וטובה לחיים של בן אדם. זאת גישה אחת. הגישה השנייה היא הגישה ההפוכה, שאומרת, אם אתה, והגישה הזאת הראשונה היא הגישה שפיתחו אותה הפילוסופים היוונים, ואני אדבר עליה קצת יותר בעריכות. הגישה השנייה היא גישה שאנחנו מכירים אותה בעיקר אצל אצל ויטרוביוס הרומי, שאמר והציע ופרק את זה לפרטים, אם כל דבר בעיר יהיה במקומו, אם הארכיטקטורה תהיה נכונה, והרחובות יהיו נכונים, והמתקנים יהיו נכונים, והכל מסביב יהיה נכון וטוב, אזי גם החברה שתצמח מתוך העיר הזאת, היא תהיה חברה טובה יותר. אם תכניסו את האנשים לתוך מקום שונה לכל הצרכים שלהם, הצרכים הפיזיים והצרכים הרוחניים והחינוך הילדים והתחבורה והפנאי והאסתטיקה, אזי גם החברה שתתקיים בתוך עיר כזאת, היא תהיה חברה טובה יותר. באופן כללי אנחנו מדברים על שתי גישות הן ממשיכות בעצם במשך כל ההיסטוריה. ישנם גישות, גישה מסוג הויטרוביאני, גישה שאומרת, תבנה את העיר נכונה ויפה, אזי גם החברה תהיה יפה. אנחנו מוצאים אותה בתנועת ה-City Beautiful באמריקה בסוף המאה ה-19. אנחנו מוצאים אותה עד היום. הגישה של העיר, רק אם תעשה את הכל נכון, החברה תהיה טובה. כאילו אין קשר בין איך שאתה בונה ואיך שאתה מתכנן, לאיזה חברה אתה מצפה שתצמח בזה? הרי אנחנו יודעים היום שכשאתה בונה משהו, שאתה בונה עיר, שאתה בונה כפר, שאתה בונה יישוב, מראש, בעצם ההנחות של התכנון, אתה חושב על איזה חברה תצמח שם, איזה חברה תהיה שם בסופו של דבר. איזה יחסים אתה מצפה שיהיו בין האנשים? האם האנשים ייפגשו אחד מהשני, או שהם ייפגשו אחד מהשני רק בסופר ובתור ליציאה מהיישוב בבוקר? האם הקשר בין האנשים יהיה כזה שהם יחלכו ברגל או שיסעו באוטו מאחד לשני? איזה סוג של אנשים? הרי כל דבר אתה קובע באמצעות איך שאתה מעצב את העיר. אבל יש לנו כאן שתי גישות. גישה אחת אומרת, תיקון החברה הוא המפתח לתיקון העיר. פחות חשוב איך העיר תראה, יותר חשוב איך העיר תנוהל, איזה אנשים יהיו שם בסופו של דבר. והגישה השנייה, מאוד חשוב, איך העיר תראה, ופחות חשוב האנשים שנמצאים בה. הגישה הראשונה, מי שפיתחו אותה בעיקר, זה הפילוסופים היוונים, והגישה השנייה, הגישה, היא הגישה הויטרוביאנית, הגישה של התכנון. הנה, כתבתי כאן, ההוגים הפוליטיים היוונים האמינו שחברה טובה תייצר עיר טובה. התייחסות לעיר כאל עיר טובה אינה נגזרת לכן ממאפיינים הפיזיים, אלא מן ה מבנה החברתי של העיר האידיאלית. בצורה המשוכללת ביותר מי שפיתח את הדבר הזה זה אפלטון, שמתבסס על החוקה של ספרטה. יש לו שני עקרונות שאחר כך עוברים כחוט השני במשך ההיסטוריה של המחשבה האידיאלית הזאת. הבעיה, לפחות לגבי חלק מהתושבים, אלה שאמורים לדאוג לעיר ולנהל אותה, הבעיה שלהם זה המחויבות הפרטית שלהם לשני דברים. אחד זה המשפחה,
קשרי השיירות, ואחד זה הרכוש הפרטי. אנשים, אנחנו לא מכירים דברים כאלה, אבל יש מדינות שבהם ראשי ממשלה לוטשים כסף ציבורי, הם או בניהם, וחלילה מקבלים שוחד בצורות כאלה ואחרות. דבר שלא עלה על הדעת במקומותינו, ראשי ממשלה, שרים, שרי חוץ וכדומה. אבל ישנם מקומות שזה קורה, ואז קשה לשלוט במדינה. אם לא יהיה לאנשים רכוש פרטי, לאלה שצריכים לקבל החלטות, ואם לא תהיה למשפחה, הדברים יהיו יותר קלים. אפלטון מציע לבטל את יחסי השארות ואת הרכוש המשפחתי, להגיע לשוויון בין גברים ונשים, לתכנון מבוקר של הבאת ילדים לעולם ולאחריות משותפת לגידולם. זה רק להראות לכם איפה התמונה הזאת נגזרה. האקדמיה, האקדמיה של אתונה, כפי שהיא מופיעה בוותיקן, והסטנצות שצייר רפאל, בחדרים שצייר רפאל. הכוונה בעיסוק של חברה אידיאלית היא לא משהו מיידי, זה לא איזושהי פלטפורמה, זה איזשהו חזון של איך צריך להיראות. וההנמקה היא סוקרטס, שמופיע כאן בגלימה הארוכה, שהקדיש את כל החיים שלו לחברה העירונית. מבחינתו של אפלטון, אי אפשר להתייחס לאתונה שבה חי ופעל סוקרטס שבסופו של דבר הוצא להורג, כאל מקום צודק. מדינה המוציאה להורג בן אדם, את בחיר האדם, את סוקרטס, הרי היא מקום פגום מיסודו. באתונה הדמוקרטית שבה הכל דנים בעניינים מחייבים, מתקבלים החלטות, הוא אומר, על ידי אנשים שאינם מסוגלים לקבל את ההחלטות הראויות. וצריך ליצור איזושהי מערכת שלא תביא בסופו של דבר לתמונה הזאת שאנחנו רואים כאן, התמונה של הוצאה להורג של סוקרטס. למצוא את המקום, למצוא את הדרך השלטונית הנכונה, שבה האנשים יעסקו, כל אחד יעסוק בענייניו. המוכר בשוק לא יעסוק במדינאות, והפילוסוף לא יחטט רגליו לשווא ושווקים, וסופו שיוצא להורג. במדינה המושלמת, בעיר המושלמת שהיא מדינה, זה הכל אותו דבר. המוכר בשוק עובד בשוק, השומר ממלא את תפקיד שתואם את תכונותיו, והמנהיג עוסק במדינאות ומקבל החלטות על סמך תבונתו שלו. ולכן אפלטון מחלק את החברה לשלושה חלקים. החלק הראשון זה, שני החלקים העליוניים, זה השומרים. קודם כל זה השומרים. השומר הוא חייל מקצועי, הוא שומר על החברה, עובר חינוך מיוחד, לא קורא יצירות ספרותיות, כדי שלא ישמשו לו דוגמה רעה, אין לו קניין פרטי, את הצרכים שלו הוא מקבל מן החברה, מן הקהילה, אנשים שוות זכויות, אבל מוסד המשפחה מתבטל. כל תינוק מופרד מאמו לאחר הלידה, לא מכיר את הוריו והם אינם מכירים אותו. כל שכבת גיל מתייחסת לשכבת הגיל שמעליה, כאל ההורים שלה, ולהפך. החיים גם של הילדים וגם של המבוגרים הם חיי שיתוף. הרעיון כאן כולו לקוח מרעיונות ספרטנים, מהעיר ספרטה. אתונה זה לא המקום הראוי, משום שאתונה בסופו של דבר, אנשים לא עוסקים איש בענייניו, ומוציאים את סוקרטס להורג. המעמד העליון, מעמד המנהיגים הפילוסופיים, המנהיגים נבחרים מתוך השומרים, אלה מהם שיש להם את התכונות, תכונות התבוניות הטובות ביותר, הם נמצאים במעקב מגיל צעיר, יש להם מערכת של מבחנים, הם אמורים, הם מקבלים חינוך, חינוך קפדני, וכמובן אין להם משפחה, אין להם קניין. מנהיג במדינה המושלמת אינו חושב כיצד הוא או בני משפחתו עשויים להרוויח או להפסיד כתוצאה מההחלטה שעליו לקבל, משום שאין לו לא נכסים ולא משפחה. כמובן זה שוב, זה לא משהו אידיאלי, זה לא משהו פרקטי, זה לא משהו שאנחנו הולכים לעשות אותו מחר בבוקר, אלא זה איזשהו רעיון כללי. מעמד העיקרים בעלי המלאכה ממשיך לנהל את חייו כמקודם,
אבל הוא לא משתתף בהחלטות ולא משתתף בשמירה, אלא אם כן מתגלות בו תכונות יוצאות דופן, ואז הוא מקודם. אפלטון לא מדבר, לגבי אפלטון אין כל כך חשיבות למבנה הפיזי של העיר. העיר איננה החלק החשוב ב... המבנה הפיזי הוא לא הדבר החשוב. ושוב אני חוזר כאן באיזשהו סיבוב למה שאמרתי עוד בהתחלת הקורס הזה. אנחנו, כשאנחנו מדברים על עיר רומית או על עיר יוונית, אנחנו רגילים לחשוב על העולם במבט מלמעלה. תראו לסטודנט באוניברסיטה דבר כזה, זה ברור לו שזה מפה. ברור לו שיש כאן איזשהו... ברור, לא לכולם, גם כן זה... אנחנו עלולים להתפלא כמה שהדבר הזה הוא קריפטי גם ל... אבל רוב האנושות עדיין לא יודעת לקרוא מפה. המפה זה איזושהי טרנספורמציה, איזושהי השלכה של מציאות לדו-ממד. זה לא, ההשלכה הזאת לדו-ממד ואחר כך להחזיר את זה לתלת-ממד בראש שלך, זה לא דבר טריוויאלי. זה דבר שאנחנו מתחנכים אליו כבר מאות שנים, מאז שהמהפכה הקרטוגרפית הושלמה. עד כדי כך שאנחנו חושבים על ערים, אנחנו חושבים עליהם במבט של אטלס. אבל זה לא ככה. המפה, איך העיר בדיוק צריכה לראות, זה לא כל כך משנה. יחד עם זאת, הוא נותן, יחד עם זאת אנחנו נתקלים באזכורים של איך העיר צריכה לראות. האוכלוסייה של העיר צריכה לכלול 5,040 אזרחים. שזה שווה ערך, זה שווה ערך ל-20,000 תושבים. כי התושבים, לא לכולם יש זכויות, ויש עבדים, ויש אנשים שאינם אזרחים, ויש ילדים, ויש נשים, ויש כל מיני דברים. ה-5,040 זה אלה שיש להם זכויות בתוך העיר. העיר מתחלקת ל-5,040 חלקות קרקע. תזכרו את המספר הזה, ככה, גם עוד היום, ואלה מכם שישרדו לסמסטר הבא, אתם תראו את ההשפעה של הפילוסופיה היוונית על תפיסה שלנו של איך צריכה לראות. עיר טובה בעצם הולכת כמעט עד היום הזה. כל חלקה מחולקת מסידה לשניים, כדי לספק לאנשים שני בתים שיהיו גם קרובים למרכז וגם לשולי העיר, ויבטיחו חלוקה שווה של האדמות הפוריות. לא כל כך מדובר על מספר, מדובר על צדק. מדובר על איזשהו סוג של שוויון. האקרופוליס עם החומה המעוגלת שלו תופסת מרכז העיר של אפלטון, ממנו יוצאים 12 סגמנטים, המאכלסים 12 קבוצות אוכלוסייה, ומארגנים לכן את הסדר של החברה. אפלטון חושב גם מרחבית, אבל פחות, אני לא תרגמתי את הקטע הזה, אני אתרגם אותו תוך כדי קריאה. אריסטו מתייחס להיפודמוס כשהוא מדבר על הבנייה של העיר הזאת, העיר ההיפודמית שדיברנו עליה בשורה הראשון או השני. היפודמוס בן יוריפון בא ממילטוס. זה היה הוא שהמציא את החלוקה של הערים ל... זה כל פעם קורה לי, אני... לאזורים. והוא חילק גם את... או תכנן גם את חלוקת הרחובות של פיראוס. הוא היה האדם הראשון שלא רק שלקח פלק, חלק בעבודות של הקמת החוקה כדי ליצור את ה, בעצם את העיר האידיאלית. היפודמוס תכנן מדינה או עיר עם אוכלוסייה של 10,000 נשים שחולקו לשלושה חלקים. אחד זה של פועלים, אחד של חקלאים והשלישי של מגינים חמושים של המדינה. הוא גם חילק את הטריטוריה לשלושה חלקים. אזור מקודש, אזור ציבורי ואזור פרטי. עבודת האלים הייתה אמורה להיות ממומשת מהתוצרת של האדמה המקודשת. המגינים מהאדמה הכללית ואילו האדמה הפרטית הייתה אמורה להיות שייכת לחקלאים עצמם. הגישה הזאת של אפלטון ואריסטו, של עיר מושלמת שאיננה אלא חברה מושלמת, והחברה המושלמת היא
חברה שמראש מנטרלת את המוקשים שעומדים בפנינו. היא מוציאה את המקומות, את הכשלים האפשריים. הרכוש הפרטי, המשפחה, ההחלטות שמתקבלות על ידי אנשים שאינם קומפטנטים לקבל החלטות מהסוג הזה. ספר מכונן נוסף שעדיין נופל בתחומי הקורס הזה שלנו, הוא ספר שנכתב בתקופת הרנסנס, טיפה יותר מאוחר מהדברים שאנחנו דיברנו עליהם עד עכשיו, על ידי האיש הזה. האיש הזה, תומאס מורוס, שהיה משפטן, מדינאי, היה יושב ראש בית הנבחרים, היה לורד צ'נסלור של אנגליה, באחת התקופות הסוערות ביותר בתולדותיה, ראשית המאה ה-16. הוא עצמו היה קתולי, התפלמס עם הפרוטסטנטים, ואף סייע להנרי השמיני בחיבוריו נגד לותר וטינדל. הוא עצמו היה קתולי. זה קצת מסובך, לא אכנס לעניין הזה. בסילבסטר הבא אנחנו נדבר על התקופה הזאת קצת, על הערים, על לונדון ואמסטרדם, על הפרוטסטנטיזם. לצורך העניין, אנגליה היא סוג ביניים, אנגליה שנוצרה בזמנו של הנרי השמיני, היא סוג של דת ביניים בין הדת הקתולית מצד אחד לדת הפרוטסטנטית. היא דת פרוטסטנטית עם אידיאולוגיה קתולית. היא לא מקבלת את הדת האנגליקנית, לא מקבלת את העליונות של האפיפיור, אבל מהרבה מאוד בחינות היא כן מקבלת את החלק גדול מהעקרונות הקתולים. זה השתנה במשך הזמן, אבל בזמנו של הנרי השמיני, תומאס מורוס, שהיה יועץ שלו, סייע לו במאבק נגד הפרוטסטנטים, לא הסכים להודות בעליונות של המלך האנגלי על הכנסייה באנגליה, וסירב לתמוך בפומבי בגירושי המלך, שהם היו הסיבה העיקרית לכל המאומה. עוד נדבר על זה בסמסטר הבא, שוב מי שיגיע לשם. הנרי השמיני בסופו של דבר מתגרש, מחסל את הכנסייה בצורה שהייתה קיימת, ומתחיל תקופה חדשה באנגליה, תוך כדי כך תומאס מורוס מוצא להורג. הספר המפורסם ביותר שכתב תומאס מורוס, מבוסס במידה מרובה על המדינה של אפלטון, הוא ספר שתורגם לאין ספור של שפות. ספר שחשיבותו עצומה. הספר הזה, הוא נקרא בלטינית, The Optimo Republicae Statu Declinova Utopia Libellus. הספר הקטן על אודות משטר המדינה המשובח ועל האי החדש אוטופיה. הוא נתפס לראשונה בלובה. זה מקום שעד היום זה אחת האוניברסיטאות הקתוליות החשובות בעולם, בשנת 1516, וזכה מיד בפרסום עולמי. בספר הזה תמונות כמה סתירות פנימיות שחשוב לזכור אותן. ראשית השם, מה משמעות השם אוטופיה? מישהו שמע את המילה אוטופיה? פרדייז. מישהו עוד שמע משהו אוטופיה? מה משמעות המילולית? אין מקום. בשם של הספר תמונה סתירה לוגית, משום שכבר השם של הספר שהפך להיות לשם נרדף לפרדייז, שם נרדף לאיזה סוג של גן עדן, או לסוג של משהו שהלוואי והתגשם. המילה, האטימולוגיה היוונית, הוא שאין טופוס כזה, אין מקום כזה. זה מקום שלא קיים, שזורם בנחל שנקרא ללא מים. זאת אומרת, הכל הוא מכניס בתוך הספר את מה שאני הצגתי קודם, כבסיס למחשבה האפלטונית על מהי העיר האידיאלית והמושלמת, ואומר, זה לא עכשיו, ת,
טמבלים. זה מיועד למחשבה לעתיד. זה אוטופיה. זה האידיאל כפי שאנחנו רוצים להגיע אליו. מתי נגיע אליו אנחנו לא יודעים. אבל זה איזשהו ניתוח של הבעיה, וכאן יש לנו צילום מהמהדורה הראשונה של הספר, עם השער של הספר, עם תחרית מראשית המאה ה-16, עם הארכיפלג הזה של אוטופיה. הספר מתחיל בעצם, נתחיל ככה, הספר הראשון של הספר נקרא בעניין המצב של הקומונוולף, הוא דיאלוג. הוא מתחיל בתוך שיחה, החלטתי לחסוך לכם את זה ולא להכניס לכם את כל ה... יש לנו ציורים, כל מתחריטי עץ נהדרים של החבורה הזאת יושבת ומדברת. חבורה של אנשים שיושבת ומדברת על... הספר אגב תורגם ותורגם מחדש, וזה ספר נחמד, הוא גם... הוא השפיע באמת על המחשבה, בוודאי שעל המחשבה על מרקס והמחשבה המרקסיסטית. הספר מתחיל מזה שיושבת לחבורה של אנשים ועוסקת בחולאים של החברה האנגלית. הביקורת שיש שם היא נוקבת. צריך לחשוב, מדובר באצולה החשובה ביותר של בריטניה. בלורד צ'אנסלור, ביועצים של המלך, ואנשים שהם מקורבים ביותר לשלטון, והם מכסחים את השלטון. זאת אומרת, כמעט כמו שאנחנו עושים השלטון שלנו. ומכסחים את השלטון על זה שיוצאים למלחמות במקום לנסות כיבוש מלחמה, במקום לנסות ולתקן את העוולות במדינה, החמדנות שלהם, העושק של בני העם וכו' וכו'. אבל הדבר העיקרי, זה 20 עמודים שמה מוקדשים לדיון בגנבים. כל הזמן אנחנו מוציאים גנבים להורג, יודעים שעד המאה ה-19, סוף גנב לתליה, זה לא היה רק איזשהו משפט, אנחנו כל הזמן מוציאים גנבים להורג, וכל הזמן יש גנבים נוספים. והמחשבה שמגיעים אליה היא, אפלא ופלא, מדיניות האנשים כשהיא לבדה איננה יכולה לפתור את תחלואי החברה. אם רוצים להימנע מגנבים, צריך ליצור מערכת שתמנע מהאנשים מלגנוב. מחשבה מאוד מאוד מתקדמת בראשית המאה ה-16, אבל אנגליה בראשית המאה ה-16 זה סוג של רנסנס אחר. זה שלי, אני חושב, כן, זה שלי, שלי, מתאים לי להפיל את זה ולדרוך על זה אחר כך ולא לראות שום דבר שבוע. איפה הייתי? מה שהתחלתי מה? אנגליה של ראשית המאה ה-16, יש שם אנשי רנסנס שונים מהרנסנס הפלורנטיני שאנחנו דיברנו, אבל באמת, תומאס מורוס, שייקספיר, אנשים נוספים שעובדים באנגליה באותה תקופה. ואז, כאיזשהו חלק מן הסיפור, מופיע מישהו, באיזה שנה יצא הספר הזה? 1516, מה, איזה בז הסתובב בעולם בראשית המאה ה-16, מה? קולומבוס, אנחנו מדברים, יפה מאוד, אנחנו מדברים על סדר גודל של 20-20 ומשהו שנים אחרי קולומבוס. העולם מלא בשמועות על זה שמעבר לים יש עולם שהוא שונה. שיש בו אנשים, שיש בו תרבויות. ב-1516 כבר שומעים על התרבויות, מתחילים לשמוע על תרבויות של מקסיקו, ועל תרבויות שהן תרבויות מפותחות, עילאיות של אנשים שחושבים אחרת. ואז מספר מישהו שהוא חזר מהים, והוא בילה כמה שנים באיזושהי ארץ, שהיא ארץ שונה ממה שאנחנו מכירים, והחוקים שפועלים בה הם שונים לחלוטין, ואז הוא מתאר את האוטופיה הזאת. האוטופיה, לגבי דידו של מישהו שמורוס שם בפיו את המספר, היא ארץ שיש בה 54 ערים, יש לה נוכחות פיזית, שכולם נבנו על פי תוכנית אחידה,
וכל תושביהן חונכו כקתולים טובים על פי מערכת נוקשה של דרך חיים. כמובן אין לה שום קשר עם ה... והיא עיר במובן האפלטוני. העיר המרכזית של אוטופיה נקראת אמורו, עיר מאוד מאוד מסודרת, היפודמית, מלבנית, שצידה הרחב מצוי ליד הנהר. גם לכל הערים יש צורה רגולרית, כל האנשים עוסקים בחקלאות, מספר התושבים לא עולה על 6,000 נפש. המספר האידיאלי הזה בין 5,000 ל-6,000 יחזור על עצמו עד לעיירות הפיתוח הישראליות ועד בכלל כמפרנסים. רחובות הערים מרווחים ונקיים, הבתים זהים בגודלם, אחרי כל בית יש גן שניתן למצוא גפנים, תבלינים, פרחים ועצי פרי. הדבר העיקרי זה שאין קניין אישי בעיר. אין קניין אישי בעיר, ולכן בכל שנה עשירית עושים פיסט וכל התושבים מחליפים את הבתים אחד עם השני. אגב, יש גם בארץ איזשהו יישוב כזה שכל הזמן אנשים מחליפים את הבתים שלהם אחד עם השני. גם כן איזה סוג של איזשהו ניסיון לבנות איזושהי קהילה אוטופית בערבה. איזשהו משהו שבין קאט לקהילה... מה? נכון. שמנסים לבנות, ניסו לבנות סוג כזה של קהילה שבה מחליפים את, את הבתים. אף אחד לא נועל, אין מנעולים, אבל האנשים מאוד מאוד חרוצים. זו קהילה של קיבוצניקים מאוד מסורים. כל הבתים נראים טוב, וכשמתחלפים כולם מבסוטים, כי אין לנו אנשים. המורה יתחיל לחרחר תוך שניות ספורות, אבל זה, ואז אני אפתח, ואז תסגרו וכו' וכו'. לא, את צודקת, את צודקת לגמרי. לא, אני צריך חלונות. הכל מתוחזק. בכל רחוב מרווחים קבועים יש מישהו שהוא ממונה, יש חדר אוכל ל-30 משפחות, יש בית חולים גדול מחוץ לעיר, אבל העיקר זה המוסר. אתה מצביע או אתה רק מנופף בידיים? כן. אני לא חושב, אני מנסה להיזכר עכשיו, אני לא חושב שתומס מורוס מעודד את ביטול המשפחה, הוא מעודד ביטול הקניין הפרטי. זאת אומרת, יש ילדים, אבל אין ביטול של משפחה. אני מנסה להיזכר עכשיו, אני לא חושב... מה? הם קתולים ויש ילדים, אין ויתור על הזוגיות, זה לא אפלטון. זה לא אפלטון. זה עולם קתולי עם ילדים ומשפחות ובתים מתחלפים, אין מנעולים בזה, אתה רוצה תיכנס, תיקח, אין רכוש פרטי. כן. הם לא קתולים, זה עניין שיש דת שזה דומה שיש דת בסופו של דבר התושבים, בסופו של הסיפור התושבים הם כולם קתולים. אבל הדבר המשפחתי, העניין המשפחתי כאן הוא פחות, הדבר המשפחתי הוא פחות חשוב מאשר הדבר המרכזי שהוא מציע כאן. זה הכל תחריטים מהמאה ה-18 שמתארים את אוטופיה כפי שהיא נראתה מאמסטרדם במאה ה-18. מורוס רואה עיר, מורוס רואה גיאוגרפיה, למרות שהספר יש בו המון סתירות בסופו של דבר, סתירות פנימיות. החשיבות, זה גם כן תחריטים של הספר, החשיבות של הספר הזה
היא יותר ברציפות, היא יותר ברציפות של הרעיון שחברה טובה היא שיוצרת בסופו של דבר את העיר הטובה, וחברה טובה היא חברה ללא רכוש. עכשיו, מהרגע שהספר של תומאס מורוס יצא ועד לסוף המאה ה-19, 400 שנה בקירוב, נפתח ז'אנר עצום שנכתבו בו עשרות ספרים, ואפילו ספרים ותערוכות, אפילו נבנו יישובים על פי המסורת האוטופיסטית. החל מן המאה ה-19, זרמים שלמים בפילוסופיה, בעיקר הפילוסופיה הסוציאליסטית, האוטופיסטית, מצפון צרפת, בזנסון ויורה, אנשים ישבו וחשבו על בנייה של קהילות מהסוג הזה, שבהם יצומצם המקום של הרכוש הפרטי לצובת קהילות משותפות, וזה מביא אותנו לרעיונות אחרים שאני לא אכנס אליהם עכשיו, שהם ממשיכים בעצם עד למאה ה-20, ואם אתם רוצים, הם מגיעים עד לקיבוצים שלנו ועד בכלל. הרעיון של איך לבנות חברה שבעצם הבנייה שלה היא מבטלת את החולאים של החברה הרגילה שלנו, ואיך בסופו של דבר לצקת תוכן ארכיטקטוני, פיזי ואורבני בתוך החברה האידיאלית הזאת. כן ילדים, לא ילדים, כן קתולים, לא קתולים, כן יכולים, לא יכולים, כן פתוח, לא פתוח. תמיד יש עבדים בסופו של דבר בסיפור הזה של תומאס מורוס וכדומה. גישה שלישית, לא הגישה של ויטרוביוס ולא הגישה של אפלטון, היא הגישה הנוצרית לעיר. זה מקור נוסף למחשבה של עיר אידיאלית. איך צריכה לראות עיר אידיאלית, מהי עיר אידיאלית וכדומה. זה מופיע כבר בברית החדשה. כבר בברית החדשה הרעיון הוא של המאמין הנוצרי, הדבר שמעניין אותו זה החיים שמעבר וקץ הימים. אין לו מולדת על פני אדמה, והוא רוצה להגיע אל המולדת השמימית, והמולדת השמימית היא עיר האלוהים. אני אסכם את שלוש השקופיות הבאות, ואני אגיד את זה במשפט הבא. לגבי הנוצרי, האידיאל של סוף הימים הוא אידיאל אורבני. בניגוד ליהודי, למסורת היהודית, שהאידיאל של אחרית הימים, ותכף אני אחזק את זה בפסוקים, הוא אידיאל כפרי. פאולוס אומר את זה במפורש בכמה מקומות, באיגרת אל העברים, הוא אומר, כי פה אין לנו עיר עומדת, כי אם את העיר העתידה אנחנו מבקשים. העיר העתידה היא ירושלים. אבל ירושלים, כפי שאנחנו מכירים אותה, עיר האלוהים היא לא. למרות שיש הרבה אנשים שמדברים בשמו, אבל זה לא ירושלים שאנחנו מכירים. הרעיון הנשגב של מה שיהיה בסוף, של החסד האלוהי, של התרומה האלוהית, הוא מתמקד במובן של ירושלים. לא ירושלים הארצית, המתונפת, הזאת תחרב. במקומה ייתן אלוהים מהשמיים עיר אחר. ופאולוס אומר, כי פה אין לנו עיר עומדת, כי את העיר העתידה אנחנו מבקשים. ובאיגרת על הפיליפים הוא חוזר אותו לרעיון, אזרחותנו אינה בשמיים, ומשם מחכים אנחנו למושיענו. הוא לא מתייחס לצורה פיזית, והוא לא מתייחס למרכיבים החברתיים. העיר, הרעיון של העיר האידיאלית, שניזון מהפילוסופיה היוונית מצד אחד, וניזון מהמחשבה התכנונית הרומית, הוא של עיר, כמו שאנחנו רואים את הירידה של העיר הזאת, שצוירה באין ספור צורות של האידיאל השמימי שירד אלינו בסופם של הימים. בספר האחרון של הברית החדשה, החזון של יוחנן, הוא הספר הכי מיסטי שיש בברית החדשה. הוא ספר שכולו מלא בכל מיני רעיונות אפוקליפטיים כאלה ואחרים. הוא האפוקליפסה.
כל הדברים האיומים שיקראו, וכל המנעולים וכל המפתחות ואנטי קריסטוס ומלחמות של גוג ומגוג, שכולם, God forbid, יתקיימו אצלנו כאן, וכל הנבלות האלה שרוצים לעזור לנו לכאן או לכאן, אני מפחד היום להגיד לאיזה צד הם רוצים לעזור, אבל יש רבים בין האמריקאים שפשוט רוצים לעודד אותנו, כי אנחנו בטח נגרום לאיזה מלחמת גוג ומגוג שתתחולל כאן ואחרי זה יבוא הגאולה. אנחנו זירת המלחמה, זה הכל יהיה כאן בארץ. אבל מעבר, כשהכל ייגמר, שכל הזה, אנחנו כולנו נשמד מהאדמה, כי אנחנו יהודים, אלה מאיתנו שהם יהודים שאף אחד לא ייקח אותי אישית, כשאנחנו כולנו נשמד מעל פני האדמה, כשאנחנו נשמד מעל פני האדמה, תרד ירושלים הזאת, ירושלים למעלה. וחזון יוחנן מתואר את ירושלים השממית ככלה, אשת עשה. אנחנו רואים מפנים את עשה, עשה לעולה, זה ישו, שזה עקדת יצחק, הוא קרב במקומו של יצחק, זה בין האלוהים. בעיר הזאת לא יהיו גורמים שליליים, לא בעלי לב רוגז, בנים לא אומן בם, נבזים ומרצחים, זונים וקוסמים, עובדי פסל וכל אנשי שקר. חלקם של אלה, אומר חזון יוחנן, יהיה בים הבוער, באש וגופרית, הוא המוות השני. אז יש לנו כאן את העיר הזאת, איזושהי הסמלה בציור הזה של העיר הזאת, עם עשה, העיר הזאת שיורדת אל עשה. חזון יוחנן כן מתייחס לצורה הפיזית של העיר האלוהים, שתיבנה מאבני חן ותואר באור יקרות. ויבוא אליי אחד מן שבעת המלאכים, וידבר אליי לאמור, בוא ואראך את הכלה אשת עשה. ויסייני ברוח אל הר גדול ונישא, ויראני את ירושלים עיר הקודש, יורדת מן השמיים את האלוהים. וחומה גדולה וגבוהה תסוב איתה, ובשנים עשר שערים, תספרו, תראו שהוא צודק, שלושה שערים מזרחה, שלושה שערים צפונה, שלושה שערים נגבה, ושלושה שערים מערבה. העיר על פי חזון יוחנן תהיה מדודה ומרובעת, והדובר ביחזיק קנה זהב בידו למוד את העיר ואת שעריה ואת חומתה, והעיר הייתה מרובעת אורכה ורוחבה וימוד את העיר בקנה. אתם רואים כאן, את המלאך מודד את העיר בקנה, אתם רואים כאן את עשה, אתם רואים כאן את 12 השערים, ואתם רואים איך שכל העיר כולה בנויה מאבנים יקרות. נעזוב רגע את הרעיון הנוצרי הזה של אחרית הימים. אבל יש לנו כאן איזשהו רעיון אפלטוני, אבל מעבירים אותו למשהו אחר. הרעיון של סוף העולם, הרעיון של אחרית הימים, הוא רעיון אורבני. הוא רעיון עירוני. ושוב, אמרתי את זה כבר, הקדמתי ואמרתי את זה לגבי השיקופיות קודמות. חזון אחרית הימים מוצג בתנ"ך במושגים כפריים. וחזון אחרית הימים אצל היהודים בברית הישנה, בתנ"ך, הם ביטויים ארציים של גן עדן. למרות שגם ירושלים היא זירת התרחשויות חשובה מאוד גם ליהודים, אבל אם אנחנו מסתכלים בישעיהו ב' והיה באחרית הימים, נכון, יהיה הר בית אדוני בראש הערים ונישא מגבעות, ונערו אליו כל הגויים, ירושלים. והלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה להר אדוני אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו ונחה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. ושפט בין הגויים והוכיח לעמים רבים, וחיתתו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות. מה שיש לנו כאן זה אנשים שעוסקים בחקלאות. לא יישא גואל גואל חרב, לא יישאו את מלחמה. דבר נפלא. אחר כך אנחנו ממשיכים בפרק י' וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ועגל וכפיר ומרי יחדיו, ונער קטון נוהג בם. ופרה ודוב תראינה יחדיו ירבצו ילדיהם, ואריה כבקר יאכל תבן. ושישה יונק על חוד פטן ועל מאורת צפוני גמול ידו היה. האווירה היא, אמנם זה בא מירושלים. אבל ירושלים, גם ירושלים הופכת להיות כאן למושג. אבל ירושלים הופכת להיות למושג של צדק, ואצל הנצרות היא הופכת להיות לעיר פיזית, שיש לה צורה, מודדים אותה. היא מרובעת, האורך והרוחב שלה שווים
שווים בהחלט. מיכה, והיה באחרית הימים וכו' וכו', בואו נסתכל את ההמשך. ומתחיל בירושלים, ושפט בין עמים רבים, והוכיח לגויים עצומים עד רחוק, וכיתתו חרבותם לעתים, וכן ניתותיהם למזמרות, לא יישגו אל גוי חרב, ולא ימדו עוד מלחמה. וישבו איש תחת גפנו, ותחת תנתו, ואין מחריד, כי פי אדוני צבאות דיבר. כי כל העמים ילכו איש בשם אלוהיו, ואנחנו נלך בשם אדוני אלוהינו לעולם ועד. ביום ההוא נאום אדוני, אספה הצלעה והנידחה הקבצה ואשר הראיתי. ושמתי את הצלעה לשארית ו... אני הייתי צריך כאן ניקוד. מלך עליהם בהר ציון, מעתה ועד עולם. והנה לאה, מישהו זוכר את מיכה בעל פה? לא זוכרים. אז יש לנו את הרעיון הנוצרי הזה, שאנחנו נמשיך ונתקדם איתו, ונחזור עוד מעט לפירנצה של זמן, של תקופת הרנסנס. השינוי ביחס לערים, או לתפיסה של ערים בכלל, בעולם הנוצרי, השינוי בהתייחסות לעיר מתרחש בשנת 410 לספירה. בשנה הזאת שמו הוויזיגוטים, תראו איך הם מצוירים כאן בציור מהמאה ה-19, בראשם המלך אלאריק מצור על רומא, ב-24 באוגוסט, ראשית המאה החמישית, פורצים הוויזיגוטים לתוך רומא, בוזזים אותה ושורפים אותה, ואנחנו רואים את כל הברברים האלה, הרקע התרבות הקלאסית. זה בדיוק הנקודה שאלף שנים מאוחר יותר, בראשית הקורס הזה, כשדיברנו על העיר הימי ביניימית והמצאת, והנפילה של רומא, שדיברנו על פטרארקה, זה הסוף. הברברים הורסים את רומא. פטרארקה יצא נגד הנצרות, אבל הנצרות היא שידעה להצביע לנקודה הזאת. ומי שיודע להצביע לנקודה הזאת, זה חכם נוצרי, הרונימוס הקדוש. ועוד אחד, הרונימוס הקדוש, שיושב בבית לחם. ואוגוסטינוס הקדוש, שיכתוב אחר כך מצפון אפריקה. הרונימוס סיים את הקומנטר שלו על ישעיה, והוא מתחיל לכתוב את הקומנטר שלו על יחזקאל, והוא רואה בסופה של רומא את סוף העולם, את סוף התרבות. אחרי שהאור הזוהר של כל האור הזוהר ביותר של כל האומות קבע, מה נשאר עוד? אחרי שה ראש של האימפריה הרומית נגדע. בעיר אחת כל העולם כולו חוסל. נפלה עליי שתיקה ואני בושתי ולא יכולתי לדבר על דברים טובים, כך כותב הרונימוס. הרעיון הזה שרומא נהרסת, הוא גורם לאנשים כמו הרונימוס לחשוב מחשבות על קץ העולם ועל קץ התרבות. וזה ימשיך אחר כך. הזיהוי הזה של רומא והבזיזה שלה בידי כל הברברים האלה התחיל והמשיך להיות מזוהה על ידי אנשים כמו הרונימוס או אנשים כמו אוגוסטינוס עם סופה של התרבות. הרונימוס משתמש בתיאורים שהוא כותב, הוא יושב בבית לחם, בכנסיית המולד בבית לחם. והוא עושה שימוש בתיאור של ערס ירושלים כפי שהוא מופיע בתהילים, בתיאור של ערס טרויה כפי שהוא מופיע בוורגיליוס. לגביו הוא חי באירוע קוסמי, אירוע של חורבן ירושלים, או אירוע של חורבן טרויה, אירוע של חורבן רומא,
והוא משתמש בתיאורים של קניבליזם, של אמהות שאוכלות את הילדים שלהם, והוא מגיע מכך לשאלה, האם יש השגחה אלוהית בכלל בהיסטוריה? אם כן, איך אפשר להסביר את נפילתה של רומא הנוצרית? השאלה הזאת עומדת לא רק אצל אירונימוס, היא עומדת גם אצל חכם נוצרי אחר, שכותב אחר כך ספר שעוסק בקשר שבין עיר, רומא, ירושלים והאידיאלים הנוצריים כולם. אוגוסטינוס. אוגוסטינוס, מישהו לומד על אוגוסטינוס משהו? איפה? בבית ספר? אוגוסטינוס היה, נולד בצפון אפריקה, בילה שנים ברומא. הוא לא היה... מה? אמו הייתה מוניקה והוא המייסד של הז'אנר של היומן האישי. הספר שהוא כתב, הספר שהוא כתב על החוויות שהוא עבר בעצם עד שהוא קיבל על עצמו את הנצרות הקתולית, הספר וידועים, ספר מאוד חושפני על הסבל שלו והקשיים שלו, זה בהחלט אחד הספרים המדהימים שנכתבו על תהליך של תמורה אישית. הוא התחיל לא כנוצרי במובן שאנחנו מכירים אותו עכשיו, הוא היה דואליסט, האמין בדת אחרת בעצם מהדת הקתולית. בסופו של דבר הוא הפך להיות לבישוף העיר היפו בקרטגו שבצפון אפריקה, וכתב כמה מהדברים החשובים ביותר בתולדות הנצרות. בין היתר הוא כתב את הספר על עיר האלוהים. והוא מאמין שרומא נפלה בשל חטאיה, אותם חטאים שהולכו עליה גדולה, והוא אומר, זה גורלה של כל אימפריה. כל אימפריה מיועדת לחורבן, והוא מדבר על... הוא מדבר על הכוח של האימפריות הגדולות שמשתמשות בכוח וברמייה, והאלוהים מניח להם לעלות, ובסופו של דבר, בסופו של דבר, מניח להם ליפול. הוא מתאר מודל, בעצם מודל דואליסטי. אם אני מפריע רק תגידו. הוא מתאר מודל דואליסטי. שתי ערים. עיר אידיאלית ועיר ארצית. העיר הארצית היא בבל. ציוויטס טרנה. היא נולדה מתוך אהבה עצמית. ממולה יש את ירושלים השממית, האידיאלית. הכנסייה היא ירושלים השממית. היא הבת דמות של ירושלים. היא התרמה של הפרדסטינציה. היא איזשהו רעיון של איך שהיא תראה בסופו של דבר. העיר השממית היא נוצרת מאהבת האל ומקבצת את כל הגויים יחד ללא גבולות. אימפריות קמות ונופלות, הכנסייה והעיר האידיאלית נשארת לנצח. הנוצרים הם אזרחי ירושלים השממית, והתושבים בעולם, התושבים וזרים בעולם הזה, משום שהם שייכים לעולם אחר. העיר השממית, אומר לנו אוגוסטינוס, הייתה קיימת הרבה לפני הכנסייה. היא חלק ממשהו נצחי, ממשהו... הרעיון של עיר הופך להיות לרעיון שהוא עומד בעיר האידיאלית, הוא בבסיס ובמחשבה עוד לפני הכנסייה עצמה. היא איזושהי צורה מיסטית של הטוב המוחלט. הנה ככן אנחנו יכולים לראות הרעיונות של העיר האידיאלית הם טבועים בכל מקום שאנחנו יכולים להעלותו על הדעת. גם בתנ"ך שלנו ברמה מסוימת, גם בברית החדשה, גם בכתבי אבות הכנסייה, גם בבסיס של הפילוסופיה הנוצרית, גם בבסיס של התכנון הרומי והמחשבה הרומית והקלאסית. גם אצל תומאס מוריס ובז'אנר הזה שהולך ומתפתח של כתיבה אוטופית.
המחשבה שיש אידיאל עירוני ושיש לנו צורך באידיאל עירוני הזה משום שהחברה שלנו חולה, הוא דבר שקיים, הוא דבר שמלווה את המחשבה האנושית תקופות רבות קודם. אבל משהו קורה בזמן הרנסנס הפלורנטיני. משהו קורה בסוף המאה, במאות ה-15 וה-16, שהופך את כל הרעיון הזה לרמה אחרת. הרעיון הוא בעצם נובע מגילוי מחודש. עכשיו, זה לא ש... גילוי מחודש של כתבי ויטרוביוס. עכשיו, לא שויטרוביוס לא היה מוכר קודם. לא שהוא הלך לאיבוד. הוא היה מוכר, הוא היה קיים בכל מיני ספריות, אבל גילו אותו מחדש במובן הזה שכל מיני אנשי רנסנס מתחילים לקרוא מחדש את ויטרוביוס. במיוחד אנחנו מדברים כאן שני הראשונים, זה פילארטה ואלברטי. שניהם גילו מחדש את ויטרוביוס, והעבירו את ה, אם תרצו, השיח הזה מחדש לרמה אנושית. כי ויטרוביוס הרומי, מה הוא אמר? עזבו אותי מפילוסופיה ועזבו אותי מאלוהים, אני אבנה עיר כמו שצריך והחברה תהיה כמו שצריך. הרעיון המחודש של גילוי האדם בתוך המחשבה העירונית, אם תרצו תחילת התכנון העירוני, לא במובן שלא תכננו קודם. כל דבר שבן אדם עושה הוא מתוכנן ומעוצב. אתה לא נועל נעליים בלי שמישהו ייצב אותם, ואתה לא כותב בעת שמישהו לא ייצב אותו. הכל כאן מתוכנן ומעוצב. אבל הגילוי הזה כאל איזשהו מעשה, שהוא מצד אחד פילוסופיה, ומצד שני אומנות, ומצד שלישי תרומה לתוך הקהילה וכל מה שאתה נמצא בחיים, זה דבר שקורה ברנסנס. החל מסוף המאה ה-15 ואילך, אנשים עסוקים כל הזמן בלתכנן ערים. לתכנן ערים ולחשוב על העניין החברתי שלהם. הראשונים, אלברטי הוא יותר חושב במובן של ויטרוביאני. פילארטה חושב גם כן במובן ויטרוביאני ובמובן פילוסופי, אפלטוני, של איך אני רוצה לעשות חברה טובה. הם כל הזמן משחקים במשחק הזה, וכל בן אדם שמכבד את עצמו בזמן הרנסנס, מהרנסנס ואילך, מתחיל לתכנן ערים. יש לזה גם משמעות, מעשית, שאני, לפני שאני ניגש ל... יש לזה גם משמעות מעשית. התמונה הזאת היא לא תמונה של עיר אמיתית, כמו ש... אתם יכולים אולי לנחש. מי שמכיר דברים כאלה, יש מוזיאון בפריז, אם אתם נקרא בסביבה. מה? נכון. זה מוזיאון שנקרא מוזיאון הדגמים. הוא נמצא בתוך מוזיאון הצבא. הוא נמצא בתוך מוזיאון הצבא בפריז. אם אתם נקרא בסביבה, תיכנסו, זה... מוזיאון הצבא זה... הוא נמצא בבניין שנקרא אינווליד. האינווליד זה משהו ש... שוב, אני אדבר עליו בסמסטר הבא וגם על זה, אבל חלק מכם ודאי לא יישארו. האינווליד זה היה, זה משהו שנוסד על ידי המלכים הצרפתיים כשילוב של בית סוהר ובית חולים. הרעיון היה כל מדינה מטפלת בנכיה ובזה, כי הנכים שמסתובבים גורמים לדמורליזציה. נכים, שבועים, כל מיני דברים כאלה שמסתובבים, זה גורם לדמורליזציה ורוצים להרחיק אותם מעין הציבור. אז מדינות מסודרות נותנת לנכי המלחמה, נותנת להם הרבה כסף שהם יהיו מבסוטים. אבל במאה ה-16 וה-17 אנשים הסתובבו ברחוב, אז נתנו להם אפשרות לקבל אוכל ומגורים מהמדינה לשארית חייהם, אבל בתנאי שהם לא יצאו מהאינווליד. זאת אומרת, זה מין שירוב...
עכשיו, יש שם מודל, תערוכה של מודלים שפעם הייתה בלובר, כי הלובר היה ארמון, של כל מיני ערים, כפי שהם נראו במאות ה-16 וה-17, עשו בעצם מודלים לכל עיר בצרפת. אחד הדברים שאתם יכולים לראות, ולכן הבאתי את התמונה הזאת, זה את היחס בין הגודל של העיר לגודל של הביצורים שלה. העיר, הערים של ימי הביניים והרנסנס, צמחו במאות ה-15 וה-16, בגלל המצאת התותחים ובגלל הצורך ליצור עמדות תותחים, ובסיונים שיחזיקו את התותחים, גדלו באופן פנטסטי מסביב. והתפקיד של בוני הביצורים, שהתפקיד שלו היה להעמיד את המכונות, את האנג'ינס, וליצור להם מקומות שמהם אפשר יהיה לראות, הפך להיות לאנג'יניר, זה שמתכנן את כל החומות. אז מצד אחד הפילוסופיה, מצד שני הגישה ההומניסטית שאומרת, התפקיד של הבן אדם הוא ליצור את העיר האידיאלית. מצד שלישי, הצרכים הפרקטיים שעמדו בפני האומנים והמהנדסים לתכנן להרים את החומות שלהם, כל אלה הביאו לכך שכמעט כל אחד באותה תקופה כתב משהו או תכנן משהו על איך נראית לו העיר האידיאלית. והשוואה בין הערים האלה, תכף אנחנו נראה את הדוגמאות. אחד החשובים שבהם היה אומן מתכת, ארכיטקט ופסל בשם פילארטה. השם האמיתי שלו היה אברלינו, ופילארטה אוהב הערכים, הוא כתב בשנת 1464, הוא היה הראשון שכתב עד כמה שאני יודע, הוא כתב ספר שעוסק, ספר שהוא נקרא ארכיטקטוניקו, ספר ארכיטקטורה, הוא מוכר היום כטרקטט, יש לו 25 כרכים, והעותק הכי מפורסם שלו שמור בספרייה של פירנצה, כי הוא מסר אותו לפיירו דה מדיצ'י, והספר נשמר בפירנצה. יש כאן איזושהי תמונה קצת מאוהה מעמוד שהוא רלוונטי. זה 25 כרכים, מתוכם חלק מהספר מוקדש לשליט של מילאנו, פרנצ'סקו ספורזה, והוא מציע להקים, עיר אידיאלית שהלב שלה הוא כוכב בין שמונה צלעות. כאן מצד ימין אנחנו יכולים לראות את הקטע מהטקסט של פילארטה, וכאן את המבנה של העיר. הוא מציע להקים, ליצור שני ריבועים שהם מצטלבים אחד בשני, יוצרים רב צלעון של שמונה קודקודים, מכל בפינות ומסביב יש עיגול. העיגול הזה הוא החפיר, אבל זה גם הרעיון של הכוח מויטרוביוס, של איך לעטוף דברים וליצור את הדברים בפרופורציות הנכונות. גם ליאונרדו והאיש שלו שמוקף בעיגול, גם הוא בסופו של דבר רעיון ויטרוביאני, למצוא את הפרופורציות המתאימות לכל אחד מהדברים. מכל אחד מהשערים האלה יש רחוב שמוליך לנקודה מרכזית, יש רחוב ויש איזה נחל או תעלה, שכולם מוליכים לכיכר מרכזית, ובכיכר המרכזית ישנו מגדל. המגדל הזה, המגדל הזה מצויר כאן, אתם יכולים לראות כאן, קצת קשה לראות את זה, אבל אפשר לראות כאן את המגדל עם כל הפסלים שנמצאים, עם כל הפסלים שנמצאים בראשו. המגדל הוא ביטוי של החברה האנושית. בקומת הקרקע שלו, אמור להיות בית זונות. בקומה העליונות תוכננה האקדמיה, הקומה העליונה ביותר הוקדשה בתכנון ללימוד אסטרונומיה ואסטרולוגיה. אני לא יודע מה מצחיק אתכם בעניין הזה. הראייה היא של פעילות אנושית מהנמוך ביותר בעיניו,
ועד לגבוה ביותר, אני לא כל כך רואה הבדלים בין חלק מהקומה העשירית לראשונה, מבחינת ה... מבחינת ה... ההפך, הראשונה נשמעת לי יותר מעניינת מאסטרולוגיה, אבל זה עניין אישי. הוא... אי אפשר למחוק את ה... לפעמים אני חושב שאני צריך, אני שוכח שמצלמים אותי וזה נשאר, זה נשאר לנצח. כן, מישהו רוצה לשאול, רוצה לשאול משהו, כן? זה מחקר רציני מאוד. אנחנו יודעים על יריחו, לפעמים גם בירושלים היה? מה? מה שהיה ביריחו, רחב. אני לא, זאת אומרת, אני לא עוסק בעיסוק תיאורטי, זאת אומרת, זה לא, אני לא יודע. כן. אתה באותו עניין? כן, אנחנו עוברים הלאה. אני מקווה שאפשר להוציא מהקורס הזה איזה קטע של סרט נורמלי בלי פספוסים. זאת אומרת, כי הפספוסים זה נראה לי העיקר כאן, העיקר מהעניין הזה. הדבר החשוב הוא שאנשים התחילו לחשוב מה אנחנו עושים עם עיר. וזה כל כך משנה איך בדיוק חשב על זה פילארטי ואיך חשב על זה אלברטי. המחשבה היא שעיר היא הביזנס שלנו. אז ברור שצריך בשביל הכסף ולכן צריך בשביל זה את פרנצ'סקו ספורדה. ברור, אבל בתוך זה אנחנו במרכז יש את הארמון לכן, אבל יש גם מקומות לבתי ספר נפרדים כמובן, לבנים ובנות, בתי סוהר וכולי וכולי. מי שעוד הוא תכנן בתים לפועלים, מושבה לאנשי כפיים, בית חולים עירוני על פי המודל של מילאנו, התייחס לתושבי הערים כאנטיתזה לתושבי העיר, עניים, נראים כמו צוענים, מלוכלכים, צבע פניהם חיוור וכדומה וכדומה. יש בעיר כיכר מרכזית אחת ו-16 כיכרות, יש 16 כיכרות משניים. אנחנו יכולים לראות את הכיכר המרכזית כאן ואת כל הכיכרות המשניים שמקיפים את העיר. הכיכרות המשניים מיועדים לשווקים המרכזיים פרוכיאליים, לכנסיות. כל רחוב שני תעלת מים, מהסוג של ונציה, כולם מקושרות אל מחוץ לעיר. מחוץ לעיר הוא תכנן לבירינט מסובך, מהסוג של הדיידלוס והמינוטאו. המרכז כולל שלוש כיכרות, שתיים מהן סמוכות לפיאצה, ראשונה כוללת קתדרלה וארמון, שתי אחרות של סוחרים, מוקפות בבניינים חשובים, פודסטה, בנק, מטבעה, בתי מרחץ. כל הרעיונות האלה מתחילים לצוץ. איך אנחנו עושים את הדברים האלה. עד עכשיו זה הכל צמח מלמטה, זה גרסרוץ. כל מה שאנחנו דיברנו על מבנה העיר, אז נכון, הקמפו של סיינה הוא מתוכנן במידה מרובה, אבל לקחו את המקום המרכזי ותכננו אותו. כאן יש לנו איזושהי מחשבה על העיר כמכלול, על הצרכים של האנשים. לא רק על הצרכים של השלטון ולא רק הצרכים של הקתדרלה, אלא גם על הבית סוהר וגם על הבית זונות וגם על המטבעה וגם על התושבים מחוץ לעיר וגם על הכיכרות וגם על השווקים וכל מיני דברים אחרים. התובנה שהעיר האידיאלית היא משהו ארצי. היא לא משהו שמימי אלוהים ועשה ואלוהים יודע מה, ואיזשהו אפלטון עם ויתור על כל החיים, אפלטון או מורוס ויתור על כל החיים. הרעיונות הרנסנסיים הם רעיונות הומניסטיים, הם רעיונות שנמצאים, הם נמצאים בגובה העיניים, באיך שאנשים, איך שאנשים רואים ואיך שאנשים צריכים לראות את כל הדברים האלה. חכם אחר של הרנסנס, איש אשכולות אחר שכבר הזכרנו אותו, הוא אלברטי. הוא היה גדול מפילארטה, הוא ידוע אותה בכל. הוא היה בקיא בגיאומטריה, באסטרונומיה, בפיזיקה, במוזיקה, באומנות, כתב שירה בלטינית, פרסם ספרים על אסתטיקה ואפילו על גידול סוסים. הוא בנה כנסיות, אני מזכיר, הבאתי את התמונה הזאת, משום שדיברנו על התמונה הזאת, על החזית הזאת של כנסיית סנטה מריה נובלה, הכנסייה הדומיניקנית של פירנצה, שהוא תכנן לה את החזית. הכנסייה עצמה היא הרבה יותר קטנה מהחזית, אבל החזית היא משועבדת כאן לתכנון, היא משועבדת לפרופורציות, היא משועבדת למודולי, ולכן הצורה שלה
היא הצורה הזאת, והיא גם הצורה המושלמת. המחשבה העירונית, כמו שאתם ראיתם את הכוכב הזה, המחשבה העירונית התכנונית הולכת עם המחשבה האומניסטית, כמו שראינו אותם בסן ספיריטו, בסן לורנצו, ובחזית הזאת של אלברטי, או בקפלה פאצי שתכנן ברונלסקי, או בכל אחד מהעבודות הלא ענקיות כל כך שתכנן ברונלסקי. אלברטי כתב בעצם את הספר שלו עוד לפני פילארטה, אבל הספר שלו לא השתמר, ודאי לא השתמר, לא השתמר עם ציורים. הוא נולד בג'נובה, היה בתוך העיר, גורש מהעיר, חזר לעיר, והוא יש לו היסטוריה שמזכירה במידה מרובה, את ההיסטוריות שדיברנו עליהן קודם. קודם כל הוא הלך לרומא, והוא למד אומנות, את האומנות הקלאסית ברומא, הוא למד גם שירה ולמד ספרות ומדע, וכשהוא יושב וכותב ומתכנן את העיר האידיאלית שלו, הוא מנסה להתאים אותה באופן פונקציונלי לתנאי הסביבה. הוא מבחין בכמה עקרונות תכנוניים, כמו חנויות ליד מגורי אריסטוקרטים, הרחקת מלאכות לא נעימות מרכזי היישוב. הוא מתכנן ערי מבצר, מתכנן פיאצות. אנחנו יכולים להתחיל לראות שאנשים משחקים עם הרעיון של העיר. הם משחקים, אלברטי הוא האיש של הסרגל, הוא האיש של התקנון, הוא האיש הוא ויטרוביאני לגמרי. גם פילארטה ויטרוביאני לגמרי. מורוס הוא איש, של מחשבה, הוא איש של מחשבה פילוסופית, מחשבה ערכית. אבל שני הדברים האלה משתלבים. התכנון העירוני, כפי שאנחנו מתחילים להכיר אותו, התכנון העירוני ולדרג בסוף המאה ה-19, אבל המחשבה, המשחק הזה של איך אני עושה עיר, מה אני עושה בתוך הדבר הפנטסטי הזה שכולנו חיים בו בצורה כזו או אחרת, בתוך הדבר הפנטסטי הזה, איך אני מעצב אותו ככה שהוא יהיה המתאים ביותר, לצרכים שלי. אני מזכיר לכם כאן, את הכנסיות האלה שדיברנו עליהם של ברונלסקי, עם כל המודולי האלה שאנחנו דיברנו עליהם גם קודם. דבר נוסף שאני רציתי לדבר עליו, בהזדמנות הזאת, זה הציור, הזה, כי יחד עם התכנון של מה יש בתוך ערים, איך עיר נראית, מה אנחנו רוצים בתוך, מתחיל להתפתח תת זרם נוסף. נקרא לתת זרם הזה הראייה האסתטית של איך צריכה עיר להיראות. כי גם זה חלק מהרנסנס, זה ציור, יש לנו כמה ציורים כאלה, זה המפורסם שבהם, ציור שהכין אותו פיירו דה פרנצ'סקה, שכבר ראינו, אני חושב, הזכרנו את פיירו כבר קודם, אני לא בטוח, אבל נדמה לי שכן. פיירו דה פרנצ'סקה הוא גם כן צייר פלורנטיני, שתיאר איך שעיר אידיאלית צריכה לראות. מעבר לחברה, מעבר לאיכות של הבניינים ואיזה פונקציות צריכות להיות ואיך הם צריכים להיבנות וכדומה וכדומה, יש גם מישהו שעוסק באסתטיקה. עכשיו, האסתטיקה הזאת היא מעניינת, כי מה היא אומרת לנו בסופו של דבר? איזה בניינים אין כאן? מה יש לנו כאן מבחינת סגנון? אתם לא צריכים להכיר את זה, אבל אם מישהו יתנדב, אני אקח טיפה אוויר. מה יש כאן ומה אין כאן בשום פנים ואופן? זה הדברים שאמרנו אותם בעצם. יש גובה אחד של הבתים, יש כאן פרספקטיבה, יש כאן כמה דברים יפים. מה עוד מבחינת הסגנון האמנותי? עגול, מה? עגול או מרובע גיבור. קלאסי. נכון מאוד. הסגנון הוא קלאסי, אין כאן שום דבר ימי ביניים. התפיסה של עיר זה עגול, מרובע, אחיד, סימטרי, יש כאן פרספקטיבה, אבל התפיסה של פיירו, ושל האסכולה שהוא, פיתח, וכמה מהציורים האלה שמורים באורבינו, שזה עיר אחרת באיטליה,
הרעיון כאן הוא לשמור בעצם על אסתטיקה, אבל האסתטיקה היא קלאסית, היא רנסנסית. מי שצייר את זה, הוא לא היה יכול לסבול בתוך הראייה האסתטית שלו של איך עיר צריכה להיראות, הוא לא היה יכול לסבול את הערים שבעצם היו הדברים שהוא ראה הכי הרבה לנגד עיניו. כי כמה בניינים רנסנסים כבר היו בזמן הרנסנס, עם כל הכבוד. כשפיירו צייר את הנוף העירוני הזה, לא היה נוף עירוני כזה בשום מקום שהוא היה יכול להכיר אותו, כמעט. הדברים האלה הלכו ונבנו. ערים חדשות התחילו להיבנות באותה תקופה. הערים שהוא ראה היו ערים שהוא ראה היו בעיקרן ערים ימי ביניימיות. עם צריכים, עם מסגדים, וכאן הוא מצייר עיר כפי שעיר צריכה להיראות. יחד עם זאת, העיר הזאת כן מתחילה להיווצר במאה ה-16, ואנחנו נתקלים, לא בהרבה, אבל אנחנו נתקלים, צבים, אנחנו נתקלים בעיר הזאת, פלמה נובה, לא רחוק מוונציה, אנחנו נתקלים בעיר, שהיא עיר שנבנתה כל כולה, שנבנתה החל מן התקופה הזאת ואילך. הארכיטקטורה שצומחת באזור של ונציה או באזור של פירנציה, הארכיטקטורה של פלדיו, של הארמונות, אבל גם הארכיטקטורה של ערים. אנחנו רואים את העיר הזאת כולה סימטרית, רחובות ישרים, כיכרות, יש לנו 1, 2, 3, ויש עוד 4 כיכרות. העיר עשויה ב-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 צלעות, ומסביב לחדי העין שבכם יכלו לראות לעיר פלמנובה את כל מערכת הבסטיונים, מערכת הקירות שעליהם מעמידים תותחים, חלק מהתותחים יורים ככה במקביל לקו של הקירות, ככה וככה, וחלק יורים בצורות כאלה ובצורות כאלה. הרעיון של המשולשים האלה היה שאנשים לא יפגעו זה בזה. לסיכום, הנה כאן אנחנו רואים את זה שראינו כבר קודם. עניין הפרספקטיבה, כל הדברים האלה אנחנו כבר דיברנו. לסיכום, נשאר לי 5 דקות עד לסיום הקורס הזה. לא הרבה. אז חמש דקות לסיכום. אנחנו עשינו דרך ארוכה, אני לא אסכם את כל הקורס ב5 דקות. אבל העיקר של הקורס, מהתחלת היצירה של העיר הימי ביניימת, מהבורגוס ליד המבצר, מהבורגוס של הסוחרים, ההתיישבות הספונטנית, מאנשים שבסופו של דבר באים וחותמים חוזה, כדבר היחידי שמעניין אותם זה ההכנסה הכספית שלהם. הדבר היחידי שמעניין אותם זה לשמור על הזכויות הכלכליות שלהם מול הדוד. במשך החודשיים האחרונים, אנחנו עקבנו אחרי ההתפתחות של היצירה הזאת, אחרי המורכבות שלה, המורכבות הפוליטית, המורכבות החברתית, ואנחנו ניגענו כאן בסוף הקורס הזה, שהוא הסוף של החצי הראשון של קורס של שנה שלמה, שבסוף הקורס הזה הגענו לשלב שבו בעצם אנשים מבינים את החשיבות, את המורכבות. מצד אחד מורידים, הרעיון של העיר האידיאלית הוא מצד אחד לקחת את כל מה שקרה עד עכשיו, לקחת את כל ההתפתחות האורבנית, עם המבנה העירוני, עם הפודסטה, עם התהלוכות, עם כל מה שאתם רוצים, ולהעביר את הכל לידיים אנושיות, להתחיל לבנות את הערים. מכאן ואילך, מתקופת הרנסנס ואילך, כל מה שאפשר לדבר עליו בתוך הערים, זה בעצם אותו דבר. העיר מגיעה לשיא ההתפתחות, לדרגת התפתחות חברתית מסוימת שלה בסוף הרנסנס, ומכאן ואילך אנשים יתחילו לבנות ערים יותר ויותר מורכבות עם מערכים חברתיים הרבה יותר גדולים. אבל בכל מקרה, תקופת הרנסנס היא איזושהי תקופת מעבר. היא איזו תקופה שבה מסתיימים ימי הביניים. אנשים
כבר לא מעריכים את מה שנעשה בימי הביניים, אבל ממשיכים להשתמש באותם באותם דגמים שלטוניים, ומתחילים לייצר גם דגמים אמנותיים ודגמים צורניים חדשים. שתי מילים למשהו שמעניין אתכם יותר מכל, אני חושב, זה הבחינה. אחד, הבחינה לא קשה. שתיים, הבחינה ברובה הגדול, לצורך כתיבת חלק גדול מהתשובות, אין צורך בהרבה יותר מאשר, לא צריך לדעת כתוב, צריך לדעת רק קרוא. יש שאלות אמריקאיות, יהיו שאלות, יהיו מושגים, ויהיה אנסין. אנסין, אתם צריכים... תראו, דוגמה לאנסין. יש עיר שהלכה והתרחבה, נניח, על פירנצה. אתם זוכרים שדיברנו על פירנצה, שיש לה כמה שלבים של גידול. אז אתם תצטרכו לנסות לסמן איפה המנזרים ומה זה אומר. מסוגלים לענות השאלה כזאת? במפה. למשל, ומה זה אומר? לא, חס וחלילה. לתאר את השלבים בהתפתחות עירונית. איפה העיר הרומית? מה קרה לה? איפה בנו את הקתדרלה ומה קרה לה? איפה בנו? בעיר שלא נתקלתם בה בחיים שלכם. לקחת מפה ולנתח אותה. אנסין. הפירוש של המילה אנסין, המילה אנסין מחולקת לשתי, למילית ומילה. אנ סין. עכשיו תצטרכי לראות, זה פחות נורא, כל מה שזה מיועד להראות, שאם אתה למדת פחות או יותר, עברת על השיעורים, היית בשיעורים, אתה מסוגל לנחות באיזה עיר באירופה, אני יודע מה, איזה עיר הזכרתי היום, אורבינו, לא, אורבינו לא טובה, אורבינו גם כן לא טובה. עיר שיש לה כמה שלבים שאתה יכול לזהות אותם, אתה תגיד, וואלה, למדתי משהו בקורס הזה של, של אלנבלום לפני 10 שנים. כי עד אז לא יהיה לכם כסף לנסוע על המקומות שיש ערים כאלה, גם לי לא, זאת אומרת, זה לא, זה המצב. אז כל מה שנותר לי לאחל לכם, אם יש שאלות, שאלות, כן. קיצור, שתי שאלות. אחת, מתי, איפה, הבחינה 2, האם תוכל, תרצה לומר דבר או לא על הסמסטר השני, הבא? הסמסטר הבא, אני אגיד על הסמסטר הבא בשמחה, הסמסטר הבא יתחיל בערים, יתחיל בדיון ארוך ברומא, והתפתחות של ערים מסוג חדש, רומא, פריז, אמסטרדם, לונדון, וינה, ואם יישאר זמן גם סן פטרסבורג, אף פעם לא נשאר זמן. אבל אני אעשה מאמץ. וההתפתחות של ערים, התפתחות המחשבה העירונית עד לראשית התקופה המודרנית. כן. מבחינת נקודות. 30 נקודות, אני לא זוכר. אני לא זוכר. זה בשביל זה, מיכל, אבל מיכל זוכר דברים כאלה, אבל היא... על מה? על... אני יכול גם שאלות ותשובות, זאת אומרת, אבל אם זה מאוד חשוב לכם, אז אנחנו נעשה את זה, כן. אני ממש, באמת, באמת, אני לא רוצה להכשיל כאן אף אחד, אני... מה? אני לא, שוב, אני לא זוכר. אני... מתי המבחן? יש כאלה שיודעים את זה יותר טוב ממני. מתי המבחן? בשניים בפברואר. באיזה שעה? 8:30 לפנות בוקר. איפה? איפה? טבע משהו. תכתבו באימייל. טבע משהו, כן. בקול רם וצלול למורה חרש. אם זה, אם המושגים יהיו מתוך הרשימה, כן, יכול להיות שיצטרפו אליהם קצת, אנחנו ננסה לעדכן את ה... את הרשימה, מה?
שלא הזכרתי. מושגים שלא הזכרתי, אני לא אשאל עליהם. בי נשבעתי. עכשיו, למזלכם בקורס הזה יש גם עדויות. אז אתם, אתה לא יכול להגיד, אני לא יכול להתחיל לתווכח אתכם להגיד נזכרתי, או אתם תגידו, לא דיברת על זה בכלל. יש לזה, ישר אנחנו פותחים יוטיוב. שאלות נוספות. ידעתי שסוף סוף הקורס התחיל להיות מעניין בסוף. כן, אנשים שואלים שאלות, יש חשמל באוויר. כן. מה? המצגות חלק גדול מהם זה, ואחרות יעלו תוך השבוע. אני לקראת הסוף, אני לא יודע, אני לא, חבל שלא שמתם לב, אבל לקראת סוף הקורס אני הצלחתי להתגבר על הדברים הטכניים, שזה הישג לא מבוטל לגביי, זאת אומרת, ו... מה?